אנחנו חטיבת אלכסנדרוני, גדוד 8101. אנחנו חיילים מפחתק 226. תודה, גדוד 9255, חטיבת הצנחנים הצפונית. סייעת 13, עולב סייעת. מחלקה 2, פלגה למד. היום אנחנו מגדוד 9255 מהמסייעת. תודה רבה לחמ"ל המדהים של דינה ביטון, על הקציצות, הדגים, האורז, אוכל מטורף. אמיר חמו, רס"פ פלוגת החוד של 9263. כל 8 חודשים של נתינה, אין סופי. עם ישראל חי! תודה רבה על כל האוכל, כל שבת, כבר 7 חודשים אנחנו נהנים. 8 חודשים של נתינה, בלי גבולות, אין סופית. תודה. לא יודעים מה היינו עושים בלעדיכם, אז תמשיכו במצווה שאתם עושים, והמון המון תודה. תענוג של אנשים, אנשים זהב, אנשים שהקדוש ברוך הוא בירך אותנו באנשים שבעם ישראל כאלה. לחלוטין. חמ"ל ביטון, וראיה, האלופים. עושה לנו טוב על הלב כל שבת, ותודה, תודה רבה. שתגזרו בשלום. בעזרת השם עד שנביא את הניצחון. תודה רבה לתורמים היקרים. עם ישראל חי! עם ישראל חי, שבת שלום. תודה על השפע ועל האוכל הטעים, אין עליכם בעולם. אנחנו מאוד מודים לכם, גדוד. תודה רבה לחמ"ל ביטון ולראיה על כל השירות מתחילת המלחמה. תודה רבה, מעריכים. עם ישראל חי! עם ישראל חי! אמן! מודים לחמ"ל ביטון והמתנדבים על האוכל הטעים, תודה רבה.